ממש. טוב, אז מה קורה חברים? והיום בסרטון אני ראיינתי את סקארף. שאלתי אותו מלא שאלות. אם אתם רוצים לראות את זה, תצפו בסרטון. בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל בסרטון. טוב, אז מה קורה חברים? והיום אנחנו עומדים לראיין את... סקארף! אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי, שאלה ראשונה, בואו נתחיל. באיזה עונה התחלת לשחק גורילה טאג? אני התחלתי בלאבה אפדייט של השנה הזאת, של 2024. כאילו, של 2025, אבל... אוקיי חבר'ה, שנה טובה. ועכשיו בואו נמשיך לשאלה 2. אוקיי, אז שאלה 2 חבר'ה. מה הקוסמטיקה האהוב עליך? הקוסמטיקה האהוב עליי, נראה לי אני מחליט או על הלחיים האדומות שאני רוצה לקנות, או על הייזן. אוקיי, אז בואו נמשיך לשאלה 3, וכן. טוב, אז חבר'ה, שאלה 3. מה הסדרה האהוב עליך? האהובים עליך? אוקיי, הסדרה האהובה עליי זה ככל הנראה משפחת סימפסון. רואה את זה הרבה, זו סדרה טובה, ממליץ מאוד. אני אשים לכם תמונה של הסדרה הזאת פה. אוקיי, חבר'ה, נתראה בשאלה 4, וכן. אוקיי, אז חבר'ה, שאלה 4, וזו שאלה שמאוד ציפיתי לה, היא גם מאכל האהוב עליך. מה המאכל האהוב עליי? מה המאכל האהוב עליי? זה בטח יהיה דג סלומון. דג סלומון. אוקיי. גם אני אוהב דג סלומון, חבר'ה. תאכלו, זה טעים. שאלה 5, חבר'ה. אוקיי, חבר'ה, שאלה 5. מה הכישרון שלך, סקארף? שאלה 5. מה הכישרון שלי? זאת שאלה יפה. חלקם יודעים את זה, חלקם לא. הכישרון שלי זה זה. לוסיו. What the f... ספוג. אומייגאד. הרבה חברים שלי אומייגאד. עכשיו אתה עושה לי סיוטים בלילה. אני הכל מאחורי הכל, איך אומרים את זה? טוב חבר'ה, שאלה 6, ניפגש שם. אז חבר'ה, שאלה 6, וגם שאלה הייתי אומר טובה. מה התחביב שלך שאתה אוהב לשחק חוץ מגורילה טאג, ומה המשחק שאתה אוהב לשחק חוץ מגורילה טאג בוויר? אוקיי. התחביב הכי גדול שלי חוץ מגורילה טאג זה סקייטבורד. יותם קאטה ממש מכירים את זה, אפילו הם יודעים סרטונים שלי. כי אני מאוד אוהב לרחוב על סקייטבורד. חבר'ה, שאלה 7, ניפגש שם. אוקיי, אז שאלה 7. למה קראת להייבן? אוקיי, את זה הרבה שואלים אותי למה קראתי להייבן. באמת, אני לא זוכר ממש, אני זוכר שישבתי על הספה, לא ראיתי טלוויזיה, וגם חשבתי על שם לדרקון. אבל פשוט עלה לי לראש סתם, לא יודע, מישהו... ראית את הסדרה האהובה שלך? לא, אני לא זוכר אם זה היה בסדרה, אבל אני זוכר שפשוט קראתי, וכאילו פעם אחת חשבתי על השם הייבן, ואמרתי בואנה זה שם טוב לדרקון. או קרוקודיל, אין לי מושג מה הוא. זה נראה תנין, אתה יודע? כן, זה טוב חבר'ה, שאלה 8, ניפגש וביי. טוב, אז חבר'ה, שאלה 8, ומה המפה האהובה עליך, אבל מה הכישרון שלך שם? כאילו, הכוונה ברנצ'ים, לוסיו, וולרן, ג'וקים וכאלה. המפה האהובה עליי, אתם יכולים לראות פה פורסט, כמובן 100% פורסט. מה הכישרון? שכולם יודעים את זה, כאילו יש לי פה את הבייג' של פורסט. הכישרון שלי זה ברנצ'ינג, אני אוהב לעשות ברנצ'ינג. אוקיי, ניפגש בשאלה 9, וכן. אוקיי חבר'ה, שאלה 9. ואולי רובכם שאלתם אותה, סקארף, באיזה אפליקציה אתה עורך? איזה תוכנה אני עורך או איזה אפליקציה? אני עורך, זה 50-50. חלק, אם אין לי כוח ממש כאילו לסרטון כאילו ממש מושקע, אז אני אערוך בקליפ ג'אמפ. אם כאילו אני עורך סרטון שאני רוצה להשקיע בו, זה פרימייר פרו. אני מכיר את פרימייר פרו, אז הרבה מדברים עליה. אבל זה תלוי, כאילו אם למשל אני רוצה סרטון קצר, לא יודע, שורט לפעמים, כאילו סתם מוזיקה וכמה קאטים, אז אני משתמש בקליפ ג'אמפ. אם אני רוצה סרטון כמו איך קוראים לזה, אז זה עם האימוץ מפורטנייט, אז אני משתמש בפרימייר פרו. אוקיי, טוב, אז ניפגש בשאלה 10,
שאלה אחרונה. אוקיי, בוא נחשוב. ועכשיו לשאלה האחרונה. לא, תמשיך. הכי מותחת. למה קוראים לך סקארף? אבל אתה לא לובש צעיף, כאילו, קוראים לך. לא אתה אמור לשאול את זה שלי. זה מידע מסווג. תירשמו לערוץ חבר'ה ויאללה ביי. מסווג.